צהריים טובים לכולם, ברשות הרב ראש הכולל. כולנו יודעים שלפני 10 שנים הייתה תוכנית ההתנתקות. ראש הממשלה דאז, אריאל שרון, מפנה אלפי יהודים מבתיהם, ובשנת 2006, כמה חודשים לאחר מכן, בום, שבץ מוחי, הבן אדם נהיה צמח. אתה הולך ברחוב, אתה שומע אנשים, השתבח שמו משמיים, זה מגיע לו על מה שהוא עשה. יש כאלה אומרים, מה פתאום, חס וחלילה, הוא יהודי, צריך להתפלל שהוא יחזור בתשובה, שהקדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה. יש כאלה אומרים, לא, שישאר על כל הסבל שהוא גרם ליהודים, לכל עם ישראל, שישאר כמו שהוא. יש כאלה, מה פתאום, יהודי. טוב, לפני חודשיים בערך בכפר דומה, לא יודעים מי עדיין, שורפים תינוק, ואבא שלו, משפחה שלמה, שורפים אותם. יש כאלה אומרים, מה זה? איך עושים דבר כזה? תינוק? מה הוא עשה? יש כאלה אומרים, שידענו, הם מחבל, זה מחבל קטן. האם אלו צודקים או אלו צודקים? אנחנו יודעים שאני הייתי בצבא, הגעתי לצבא, אז אמרו לנו, תקשיבו, לפני שמגיעים לקו צפון, ככה אנחנו נסביר לכם. יש צבא סוריה שהוא בנוי מעלאווים, מסונים, משיעים, והצבא יש להם ככה וככה חיילים, ככה וככה טנקים, ככה וככה תותחנים. היום מי שמגיע לצבא, אין. צבא סוריה נשאר אולי שליש ממנו, לא מלמדים אותם כבר ככה. היום דאעש נגד אסד, נגד כוחות מאיראן, כולם נגד כולם. כשאתה שומע רבנים שמתבטאים בנושא, הם אומרים, יהי רצון שאלו יצליחו ואלו יצליחו. אנחנו מאחלים הצלחה לכל הצדדים. האם משפטים כאלה הם נכונים מבחינה הלכתית, מבחינת התורה? או שמא זה לא נכון. אז נראה את ה... עניין של שמחה במפלת רשעים, האם אנחנו צריכים לשמח במפלתם של רשעים, או אין לנו לשמוח. נתחיל במקור ראשון, שלמה המלך אומר במשלי, בטוב צדיקים תעלוץ קריאה, ובעבוד רשעים לינה, כן, עבוד רשעים, רשעים עובדים מן העולם, אנחנו שמחים, מסביר אבן עזרא, בטוב צדיקים, כאשר יציב להם השם, אז ישמחו אנשי קריאתם, וכאשר יעבדו הרשעים, יראינו, כן, כל אנשי העיר ש... יעבדו הרשעים, יעשו מסיבה גדולה. מסביר המצודת דוד, למה עושים מסיבה גדולה? לעבוד רשעים רינה, כי בעודם בחייהם, הרשעים הללו הראו לבריות, הם עשו צרות לבריות, וסוף סוף, ברוך השם, נפטרנו מהם, אז זה זמן לשמוח. ולכאורה, בפסוק הזה אין חילוק בין יהודי לגוי. גם אם יהודי רשע מת, או עובד, כן? גם אם גוי, אנחנו עושים מזה מסיבה וצריך לשמוח מזה. לא בטוח שהשמחה פה היא בגלל שהרשע מת, אלא בגלל שהצרה שהרשע גרם נעלמה מן העולם. זאת אומרת, לא כתוב אם זה זה או שזה, עבוד רשעים. למה? מה כתוב? אבל למה? מה השמחה שלי? על מה אני שמח? שהרשעים עובדים. יש לזה סיבה. בגלל שהרשע לרשע מפריע לי, סילקתי אותו. אני לא שמח בזה שהאדם הלך. אם אתה... לטענתך, אז אם אתה, כמו שאתה אומר, צריך לרשום, בעבוד רשעות רינה. בעבוד הרשע רינה. באמת הפוסקים מתייחסים אם זה דווקא לרשות או זה, אנחנו נראה את זה בעזרת השם בהמשך, אבל לפי מה שאתה אומר, צריך להיות כתוב בעבוד הרשות רינה, או כתוב רשעים, רשעים זה אותם אנשים רשעים בעצמם שהם עובדים, אנחנו צריכים לשמוח. מקור נוסף, מקור 4, אמר רבי יהודה ברדר רבי שמעון מפזי, 103 פרשיות, דהיינו 103 מזמורים, אמר דוד, ולא אמר הללויה שרבי מפלתן של רשעים, שנאמר, איתם וחטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם, ברכי נפשי את השם הללויה. כן, יש 103 מזמורים בספר תהילים, לא כתובה מילה הללויה. מתי כתובה? שהוא ראה דוד המלך רואה במפלתם של רשעים, אומר, עכשיו אפשר לשמוח, עכשיו אפשר להגיד הללויה, איתם וחטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם, ברכי נפשי את השם הללויה. סוף סוף. כן, גם במקור מספר 5, במדרש תהילים. דבר אחר המנצח במגינות, זהו שאמר הכתוב, בטוב צדיקים תעלוץ קריאה ובעבוד רשעים רינה. מה כתיב למעלה מן העניין? קומה השם הושיעני אלוהי. זאת אומרת, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא תושיע אותי, אחרי שהוא מושיע אותי מן הרשעים, אז אני בטוב צדיקים תעלוץ קריאה ובעבוד רשעים רינה. ועכשיו אנחנו מנגנים לפני הקדוש ברוך הוא כשעובדו הרשעים, וכן אתה מוצא, והיה ישראל את היד הגדולה, מיד, עד ישיר משה, מה היו ויאמרו לאמור וכולי וכולי. אז אנחנו רואים שכן, צריך לשמוח, יש לעשות מסיבה ומפלתם של רשעים. גם דוד שמח בזה, גם עם ישראל שיצא ממצרים, רואה את ואר ישראל את מצרים, מת על שפת הים, אז ישיר משה, זה הזמן לשמוח.
מקור נוסף, תלמוד בבלי מסכת סנהדרין, זה שלמה המלך, את הפסוק הזה הוא אומר 100 שנה לפני מלכות אחאב. את הפסוק שראינו, בעבוד רשעים רינה. אומרת הגמרא, לא פחות ולא יותר, בעבוד רשעים רינה, בעבוד אחאב בן עמרי רינה. זה שעבד אחאב, הרשע הזה עובד מן העולם, כמה צרות הוא עשה לעם ישראל, כמה אנחנו רואים בספר מלכים, שאליהו רק כל הזמן נלחם איתו על הרשעות שלו, וכמה פסוקים הקדוש ברוך הוא מנסה לשכנע אותו, ואומר לו בוא נעשה לך ככה, אני לא ירד לך גשם, כלום אחאב נשאר ברשעותו. אז שואלת הגמרא, ומי חדי כפות שבריחו במפלתן של רשעים? מה הקדוש ברוך הוא שמח במפלתן של רשעים? אקטיב בצאת לפני חלוץ, ואומרים הודו להשם כי לעולם חסדו. כן, הפסוק הזה, לפני חלוץ ואומרים הודו להשם כי טוב, כתוב בספר דברי הימים. הפסוק הזה, יושפת המלך, אומר לעם אחרי ניצחון על עמון, בצאת לפני חלוץ, ואומרים הודו להשם כי טוב, הודו להשם כי לעולם חסדו. כן, יושפת אומר להם את הפסוק הזה, שמנצחים, אומר להם הודו להשם כי לעולם חסדו. שואלת הגמרא, ואמר רבי יונתן, מפני מה לא נאמרה בהודעה זו כי טוב? למה לא כתוב הודו להשם כי טוב, כמו בכל ההודו להשם שיש לנו? לפי שאין הקדוש ברוך הוא שמח במפלתן של רשעים. אמר רבי שמואל בר נחמן, אמר רבי יונתן, מה ידכתיב ולא קרב זה אל זה כל הלילה? באותה שעה ביקשו מלאכי השרת לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא. אמר להם הקדוש ברוך הוא, מעשה עלי טובים בים ואתם אומרים שירה לפניי. מתרס אז, הקדוש ברוך הוא לא שמח במפלתן של רשעים. אז למה בעבוד רשעים רינה, הכוונה לעבוד אחאב רינה? תרס את הגמרא, אמר רבי יוסי בר חנינה, הוא אינו סס. הוא בעצמו, הקדוש ברוך הוא לא שמח במפלתן של רשעים. אבל אחרים, מסיס, ודי קנמי, בואו תראה מהפסוק אפשר לדייק, כדכתיב כן יסיס. מה זה הפסוק כן יסיס? שאחרי כל הכללות, כתוב בספר דברים, כתוב כן יסיס השם עליכם להעביד אתכם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יסיס אחרים, הוא בעצמו לא ישמח שעם ישראל יובד, אלא אחרים, עם ישראל הרשעים באותו זמן, כן? אלא שאחרים ישמחו מזה, הצדיקים אולי ישמחו מזה, אבל הקדוש ברוך הוא עצמו לא שמח. אז אנחנו רואים פה במקור הזה, שכביכול הקדוש ברוך הוא נותן לאנשים לשמוח, אבל הוא בעצמו לא שמח במפלתן של רשעים. בניגוד לכל מה שראינו לפני כן, שאנחנו, לפי הפסוקים, אנחנו כן צריכים לשמוח. עכשיו, גם פה אתה רואה שהוא בעצמו לא שמח, אבל הוא גורם לאחרים לשמוח. נכון. אז אני כן צריך לשמוח. הוא נותן לאחרים את האפשרות לשמוח, אבל אולי מצד ההליכה בדרכי השם, מה הוא רחום, הפתח רחום, מה הוא חלון, הפתח חלון, מה הוא לא שמח במפלתן של רשעים? אולי גם אני לא צריך לסמוך במפלתן של רשעים. זאת אומרת, הוא יכול להיות שהוא נותן את האפשרות, הוא אומר, שמע, אני לא אקביל אותך בלסמוח או לא לסמוח, תעשה מה שאתה רוצה. אבל אנחנו, יותר בני אדם שרוצים ללכת בדרכי השם, אולי אנחנו לא צריכים לסמוח. אבל זה, מקור שבע זה כמו מקור שש, רק במקום רבי יונתן כתוב רבי יוחנן. אבל, נראה בתוספתא עכשיו, שדווקא הקדוש ברוך הוא כן שמח במפלתן של רשעים. אומרת התוספתא, יקרא לנו איתמר, מקור שמונה. רבי שמעון בן אלעזר אומר, לא אותה בנה, בנה. לא אותה בנה, אלא אחרת בנה. ושנבנתה, אותה נשב בה. רגע נגיד בסוגריים, מה כתוב פה? כתוב פה, חיין בית האלי בנה את יריחו, כמו שאנחנו יודעים. אז אומר רבי שמעון בן אלעזר, לא אותה בנה, הוא לא בנה את יריחו עצמה. כי הרי יהושע אמר ש... מי שיבנה את יריחו, יש חרם על העיר יריחו. ואחרי שחיל בית האלי בנה את יריחו, גרו ביריחו. אז איך יכול להיות? אם יהושע עשה חרם, איך יכול להיות שגרים בה? אז אומר, לא אותה בנה, אלא אחרת בנה. הוא בנה עיר אחרת ליד יריחו, והוא קרא לה גם יריחו. אבל עדיין התקיימה בו הכללה של יהושע, ובחור יסדנה או בצורה יסדית בתיאה. כן, הוא אומר. הוא אומר, ויגשו מן הנביאים אשר ביריחו אל אלישע. שם אמרו, בית דין, הרי אנו עושים עיר נידחת, ומחייבים לנו את ארץ ישראל. אלא כשם ששמחה לפני המקום בקרבם של צדיקים, כך שמחה לפני המקום באובדן של רשעים, שנאמר בעבוד רשעים רינה. כן, אז אנחנו רואים ממש סתירה בין הגמרא לבין התוספתא. הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא לא שמח במפלתן של רשעים, התוספתא אומרת שהקדוש ברוך הוא דווקא כן שמח במפלתן של רשעים. אז ראיתי אחד ההסברים לסתירה בין הגמרא לתוספתא, אומרת שתלוי עד כמה הם משכו את החבל. אם הרשעים האלה ממש משכו את החבל, זה ממש... כביכול הציגו לקדוש ברוך הוא, אז הוא לא, אז הוא שמח במפלתן, הוא אומר די, בעבוד רשעים רינה. אבל אם הם רשעים ככה, אבל לא ממש רשעים, אז הוא לא שמח במפלתן של רשעים. מצרים היו רשעים. מצרים היו רשעים? כן.
בראשיים גדולים, וזה, ועלי המגמרא אומרת ש... ככה הוא אומר... זה החיילים, אז פרעה היה רשע, מה הם עשו? כולם שם היו בשיעבוד, מה הם יכולים לעשות? לא, פרעה היה רשע, הוא לא שמח עליו. היה רשע גדול. פרעה לא מת. פרעה לא מת, מי שמת זה החיילים של פרעה. החיילים של פרעה לא היו כאלה רשעים. זה גם לא פשוט ששם, זה מצרים. לא, לא, פשט הגמרא זה על מצרים. פשט הגמרא שמעשה לתובים בים, לא, זה פשט הגמרא. מה, איך זה ישראל? יש גם סטרפסי כזה רב כהנא. אז זה לא נקודה, פשט הגמרא שהוא הביא זה זה. זה נכון שיש מחלוקת מה זה מעשה לתובים בים. אבל פשט הגמרא פה, פשט הגמרא... כתוב ידידיי טובים בהם, כתוב לי גם אתה, יש הרבה גרסאות אחרות. פה פשט הגמרא, זה לגבי... על המחנה ישראל, על ה... יבוא בין המחנות. ולא קרה על זה כל הלילה. נכון, והפסוק, מאיפה לא מדוזה על זה כל הלילה? אמרו מהמלאכים, מלאכי השרת. עוד מעט נראה את זה בהמשך, נראה את המלאכי השרת האלו. אבל בפשט מדובר פה על מצרים, והקדוש ברוך הוא לא שמח, או כן שמח עם הפלטן של רשעים. טוב, לא ברור בדיוק. אנחנו ראינו עד עכשיו שכן אפשר לשמוח מהפסוקים, אם הקדוש ברוך הוא שמח או לא שמח בעצמו, זה מחלוקת בין הגמרא לתוספתא, אבל זה צד אחד. עכשיו הצד השני, מקור 9, אומר שלמה המלך, גם בספר משלי, בנפול אויביך אל תשמח, ובכשלו על יגל ליבך. כן, שהאויב שלך נופל, אל תשמח. שימו לב, שמואל הקטן, במסכת אבות, שמואל הקטן, דרך אגב, למה קוראים לו שמואל הקטן? שיודע? קטין עצמו, לא? הוא קטן משמואל הנביא. נכון, אחד הפירושים זה קטין עצמו או קטן משמואל הנביא. זאת אומרת, שמואל הנביא הוא שמואל הגדול, שמואל הקטן הוא קטן ביחס לשמואל, אבל כל השאר השמואלים שיש הם יותר קטנים משמואל הקטן. אז שמואל הקטן אומר, בנפול, שימו לב, משנה, מסכת אבות. שמואל הקטן אומר, מה אומר? בנפול אויביך תשמח, ובכשלו על יגל ליבך, פן יראה השם ורע בעיניו, והשיב מעליו אפו. ישאלו אותי שאלה מתבקשת במשנה הזאת. מה השאלה המתבקשת? הוא לא אמר כלום, עוד לי פסוק. אני גם יכול לעשות משנה כזאת, משנה וידבר השם אל משה לאמור. מה, זה פסוק שלא שלך, זה שלמה המלך אומר את זה. מסביר הרשב"ץ, אנחנו מכירים אותו בתור התשבץ, חי לפני 650 שנה באלג'יר, הוא אומר, הוא שואל את השאלה, הרי שלמה המלך אמר את זה, מה זה שמואל הקטן אומר את זה? אלא הוא אומר את זה, הוא היה רגיל להגיד את תדיר, כל הזמן הוא היה אומר את זה, הוא היה רגיל להגיד את זה, כמו שמסבירים, הוא היה אומר מה שהוא היה אומר, אז הוא כל הזמן היה אומר את זה. בפירוש המשנה לרמב״ם. בפירוש המשנה לרמב״ם הוא מביא את זה. אוקיי, עוד מעט נראה, שמואל הקטן, כמו שאנחנו גם יודעים, הוא תיקן את ברכת למינים ולמלשינים. אולי בסוף נראה, נסביר למה דווקא הוא תיקן את הברכה הזאת, כי הוא כל הזמן מה אומר? בנפול אויביך אל תשמח, כאילו כל היום, תחשבו, כל היום הדרשות שלו, מורי ורבותיי, בנפול אויביך אל תשמח, כל הזמן מדבר על זה, ודווקא הוא תיקן את הלמינים ומלשינים, תכסח אותם, והמלכות הרשעה מהרה תעקר ותשבר ותחלם ותכניעם, כל הביטויים הרעים הוא הביא להם. אז כן, אנחנו רואים כביכול איזושהי סתירה בין בעבוד רשעים רינה לבין בנפול אויביך אל תשמח, אנחנו לא יודעים מה לעשות. אתה רואה בן אדם כמו אריאל שרון, נמצא במצב הזה, מה אני צריך? עבוד רשעים רינה להגיד, לשמוח, או בנפול אויביך אל תשמח? מה אני צריך לעשות? להתפלל עליו, לא להתפלל עליו? מי אמר שהוא רשע או אויב? טוב, גם צריך לראות את הדברים האלה, מי אמר שהוא רשע או אויב, אבל בוא נגיד ככה ש... זהו, שחלק מהאנשים יגידו לך שהם ככה. עכשיו נראה בעזרת השם דברי הראשונים, האחרונים בעניין הזה. נתחיל עם דברי הספורנו. אומר הספורנו, ויחד יתור על כל הטובה, לא שמח על אובדן מצרים כראוי למקנה לכבוד קונו. כן? למקנה לכבוד קונו. הוא לא היה קנאי מספיק לקדוש ברוך הוא, הוא רק שמח שעם ישראל ניצח. אבל כשמצרים הפסידו הוא לא שמח, הוא היה צריך לשמוח שמצרים הפסידו. כי עניין נשמח צדיק כי חזה נקם, אבל שמח על טובתם של ישראל, כן, ויחד יתור על כל הטובה, אשר עשה השם לישראל. כמרחם על דימת העשוקים, כן, הוא ראה את עם ישראל כל כך מסכנים, וברוך השם הם ניצלו, שמח כל כך שעם ישראל ניצלו. אבל הוא לא בא אליו התורה בביקורת, שהוא לא שמח על מפלת מצרים. אנחנו רואים לפי הספורנו, צריך לשמח על מפלת מצרים. עכשיו, זאת השם, מי שנחב את מקור 12, ספר חסידים. נכון, המצטער על צהר רשעים שהיו אכזרים נפרעים ממנו. נסביר, סליחה. כל המצטער על צהר רשעים, אם אתה רואה איזה רשע, ואתה מצטער על צער של רשע, קרא לרשע הזה משהו, ואתה מצטער בשבילו, אתה אומר איזה מסכן הרשע, נפרעים ממנו, מענישים אותו משמיים על זה.
ובעבוד רשעים רינה, וכשתבוא שמחה וטובה לצדיק, מצווה לשמוח, שנאמר, ביום טובה יהיה בטוב. וכתיב, זוכרני השם ברצון עמך, פוקדנו בישועתך. מה גרם? כי עסקתי לראות, מה גרם? כי עסקתי לראות בטובת בחיריך, לשמוח בשמחת גוייך. כן, אנחנו רואים פה לפי ספר חסידים, שאם בן אדם מרחם על רשעים, הוא מקבל על זה עונש מהקדוש ברוך הוא. נפרעים ממנו. למה? כי כשרשע מקבל צרה, אנחנו צריכים לשמוח ולא צריכים להצטער. זה מקור אחד של ספר חסידים בסימן תף רש זין. עכשיו נקרא לנו את סימן תף קוף למד. ויש איסורים ופורעניות הבאים עליו, לפי ששמח את חברו, לכן איסורים ופורעניות ודיסורעניות באים עליו, ששמח לעד לא ינקה. וכתיב בפועל לבך, תשמח יש חיוב בין שמחה פשוטה לבין שמחה לעד. אז אנחנו רואים ספר חסידים אומר, יש איסורים פורענויות הבאים על אדם, שמח לעד חברו, הוא ראה, דרך אגב, מי שיודע מאיפה הביטוי הזה, שמח לעד? משלה. משלה, נכון, כתוב לועג לרש חרף עושה, הוא שמח לעד לא ינקה. שמח לעד, הכוונה, עד זה תקלה, מקרה רע. אז אם אדם שמח לעד חברו, שברור שאם הוא שמח לעד חברו, כנראה שחבר שלו הוא לא כזה חבר שלו, כנראה שחבר שלו הוא אויב שלו. אז שמח לעד חברו, הוא רואה את זה אויב שלו, ככה פגע לו ציפור בחלון, שאמרה לו את החלון, והייתי מבסוט, אסור לשמוח, אם הוא ישמח, יכול להיות שיבוא עליו איסורים. כי אסור לשמוח לעד חברו. אז... אתה יודע, יכול להיות שחבר זה צדיק, לא שהוא רשם. אה? יכול להיות שפשוט זה חבר צדיק. יכול להיות שחבר הוא צדיק, נכון. זה לא קשור לעניין רשעים. אז בואו נסכם. לפי ספר חסידים, יהודי, שמחה לעד אסורה, כן, זה מקור הראשון שראינו במקור 12, שמחה לעד אסורה, אבל אולי שמחה פשוטה מותרת, זאת אומרת, מה זה שמחה לעד? נגיד זה ממש לעשות מסיבה מזה שקרה לו, ובאותו רגע שקרה לו את זה, להיות מבסוט, זה אסור, אבל שמחה פשוטה, אבל אוקיי, ברוך השם, זה בסדר. ו... רגע, הכי גדל הכי מקודם. הוא לא קרא את ההמשך, קפצת השורה האחרונה, לא קראת את החילוק. לא, זה כתב שלא, לא כתב את זה. זה משפט שבר, כמו שעבר. זה משפט שלי. יש חילוק, זה משפט שלך, ואתה כותב את זה ככה... לא, לא, זה לא מקפץ לכם, זה לא אמור את זה. אז זה אנחנו רואים ש... שוב... מה שמחה לעד? שמחה לעד זה שמחה ב... שמחה לעד זה... עד זה צרה או חג? עד זה תקלה במקרה רע. אז לא זה שמחה... אתה שמח שקרה לו תקלה במקרה רע. זה סוג של שמחה. שמחה בגלל שיש לו עד. שמחה על התקלה שלו, אוקיי? מה אתה אומר שמחה בין שמחה ליד ואת שמחה פשוטה? יש הבדל בין שמחה על התקלה שלו, זאת אומרת, עכשיו, שיש לו תקלה, אז אני מבסוט מהרע שיש לו, לבין, כאילו, זאת אומרת, לא לעשות מזה מסיבה, לא לעשות מזה עניין יותר מדי גדול מהתקלה עכשיו, לא להיות כזה אכזרי, אלא אתה יכול להיות מבסוט מזה בפנים בינך לבין עצמך. יכול להיות שיש הבדל כזה, יכול להיות שאין גם הבדל כזה בין שמחה לעד לשמחה פשוטה. ויהודי רשע, יהודי רשע, זה אויב, כן? זה אויב. אז אסורה השמחה, אבל יהודי רשע מותר את השמחה, כן? במקור הראשון עוד פעם, אנחנו רואים שיהודי רשע מותר לשמוח שהוא עובד. ובמקור השני, יהודי אויב, אנחנו רואים שהשמחה אסורה. כן, אסור לשמח בנפול אויביך לשמח, זה לגבי יהודי, כי כתוב פה חברו. כנראה שגוי, גם זה וגם זה מותר. זאת אומרת, איפה אתה רואה חילוקים יהודים וגוי? כתוב, במקור השני, ויש שיסורים ופרעוניות באים עליו, לפי ששמח לעד חברו. זאת אומרת, אסור לשמח לעד חברו. חברו זה יהודי מן הסתם. אז יהודי אסור לשמח במפלתו? אם הוא אויב. אבל אם הוא רשע, ראינו קודם שמותר. במקור הראשון ראינו אותם, רשע מותר לשמוח שהוא נופל, אויב אסור, אבל דווקא אויב יהודי. אז אולי אפשר לומר שאויב גוי כן מותר לשמוח. דווקא אויב יהודי אסור לך, אבל אויב גוי יכול להיות שמותר לשמוח. עכשיו, מקור 13 כוכבית, חשוב לציין שבסימן שנ"ז אומר ספר החסידים שהזריז בשבע מצוות בני נוח, גוי שזריז בשבע מצוות בני נוח יש לכבדו. וכן בסימן תש"צ הוא כותב שגוי שעשה טובות לישראל יש להתפלל עליו שיקל עליו הקדוש ברוך הוא בדינו. כן, אז כמובן שאם איזה גוי, נגיד תינוק
שלא עשה שום דבר, או גוי שהוא עושה שבע מצוות בני נוח, או שהוא מסייע לעם ישראל, חסיד אומות העולם, כמובן שאין לנו להגיד, זה גוי, אז יאללה בוא נשמח. לא, כמובן שאם הוא לא עשה לנו שום דבר רע, אין שום, יש איסור אפילו לשמוח בצרתו. נעבור למקור הבא. אסף, פרוי. בית הספר אוכל סימן תפצל, כל הימים של חול המועד ושני הימים אחרות שגם טוב קוראים העלן ואין גומרים אותו. כך מפורש בירקין פרק ב' בפרק עמוד א' ואתם יאבין אדם מה ישנה ואחד גמרי לנו כל יום העם בישנה בפסח גמרי לנו כל יום. שבולה הלקט כתב בשם מדרש רנינו פרשת סוכה שהטעם של גומרי העלן כל ימי הפסח ולפי שנתברו המצרים כתיב בנפול לא יבחה אל תשמח. יפה, בסוכות אנחנו אומרים כל יום העלן, בפסח לא אומרים כל יום העלן. אומר מדרש ארנינו, מביא הבית יוסף בשם שיבולי הלקט, למה לא אומרים הלל בפסח? כי בפסח תבוא המצרים בים. אז בגלל שהמצרים טובים בים, אנחנו לא יכולים להגיד הלל, מה? בנפול אויביך אל תשמח, אנחנו לא יכולים לשמוח שהמצרים טובים בים. לעומת זאת שוב חבות יאיר, יואל, חבות. דבלי השביעי של פסח ביושב מלכה השרת לומר שירה, ואמר הקדוש ברוך הוא מעשה הלל טובים בים וכו'. ובפרק אחד דיני המונות גור הדין לגבי דידן, הם גומרים את העלל בכל ימי הפסח, מהי טעמה, כמו שכתבו קצת הפוסקים בשם מדרש ארנינו, ואף כי גם בזה יש לפקפק. נראה לו את הקדוש ברוך הוא את המלאכים ולומר שירה, רק בלילה שבה נטבעו מצרים הים. והיינו דכתיב, לא קרב זה זה, ואליף בגזרה שווה, שגבי שירת המלאכים נאמר. שלבי שירת המלאכים נאמר וקרא זה זה. אף על פי דעה דאחה רוצה לומר שירה, רצו לומר שירה לגבולת ישראל, ושם על קדושה דיומא קאי, כמו שכתוב בסמוך, מה שכתוב ביום אחרת, גם ישראל גם המלאכי אמרו שירה אנא פלת השונא. כמו שכתוב אז אשר וגומר, גם המלאכי כמובן במדרש על קדמו שרים אחר נוגנים. ומה שהם גומרים את העלל בימי הפסח. רגע, תשאר מחילה, זה אומר, אומר שוט חבוק יאיר, טוב, תמשיך, סליחה, תמשיך. ומה שהם גומרים את העלל בימי הפסח יש להם אחר, הוא מעריק תאו בשם רשי, והוא שס ארוך שם, והוא בפני שאין ימי הפסח חלוקים בקרבנותיהם, בכל מקום, אין באנו לחלוק על מדרש ארנינו, וכו'. אין לי להנשות על מדרש ארנינו, שכתב דעל כן הם גומרים את העלל, משום דגמרא דמעשה לטובים בים, ממה שכתוב פרק כמה דברכות שלא אמר דוד הלוויה עד שראה במפלתם של רשעים נאמר איתם וחטאים דאין לומר לדווקא בשעת מפלה אין לומר שירה ואם כן, כל שכן, אנא נגמור הלל כל ימי הפסח אפשר רואים לשעה מפלתן נעים ההם בזמן הזה אב יש אפיר שעת מפלתן אינם יש לומר דוד של המעלה בשלמותו כשאומרים אותו אב ושמחה לדוקים אליהם הוא חזר ותן ויש את דברכי טוב, אז אומר, נסביר, הבית יוסף אומר שהסיבה שלא אומרים הלל בפסח זה שהמצרים טבעו בים. זה בשם מדרש ארנינו. אומר רשות חבות יאיר, נכון שלא אומרים הלל בפסח, אבל אם היה בי כוח הייתי חולק על מדרש ארנינו. אני חושב שזה לא הסיבה שלא אומרים הלל בפסח, זה בגלל שהמצרים טבעו בים, אלא זה סיבה אחרת. יש בגלל שהקורבנות לא חלוקים, אבל אז באמת, אבל הגמרא אומרת שלא אומרים שירה שמעשי ידי טובים בים. אומר, זה הכוונה, זה דווקא בלילה הראשון. שהמצרים ממש טבעו, באותו זמן לא אומרים שירה. כי זה אכזרי מדי שהם טובים, אתה מבסוט כולך, אתה רואה אנשים מתים, אתה מבסוט. זה יהפוך אותנו להיות אכזריים. אבל, מאחורת הפסח, היינו אומרים להגיד שירה, להגיד הלב גמור. זה שלא אומרים, זה סיבה אחרת. אז יוצא מדברי החבות יאיר, שגוי, כמו המצרים, בזמן הנפילה עצמה, אסור לומר שירה, אבל יום למחרת הנפילה, שמחה מותרת. לגבי יהודי, החבות יאיר לא מתייחס, הוא לא מדבר בשום מקום, אבל צריך לומר שהוא, כמו שיש מראה מפורשת, בעבוד רשעים רינה, הכוונה בעבוד עומרי, בן אחיו רינה. אז זה ברור שהוא, מן הסתם צריך לומר שהוא גם יגיד שצריך לשמוח, שעובדים גם רשעים מישראל, אבל כמו שרשעים גויים זה דווקא יום אחרי, אז כנראה שגם רשעים ישראל זה דווקא לא באותו זמן. עכשיו, זה גישות שראינו שמותר לשמח במפלה תלוי, יש כאלה אומרים לא באותו זמן, יש כאלה שאומרים תלוי אם זה אויב או רשע, וגם אם זה רשע, לא שמחה לאויב, לא שמחה לעד. עכשיו נראה גישה אחרת לגמרי, שכמו שהתחיל הרב דן, ואמר שמי אמר שהכוונה לרשעים עצמם לרשעים, אולי הכוונה לרשע, אז חבוד, אתה התחלת, תמשיך, 16.
אנו בריונת, אנו בשליבות אל רבי מאיר, ואבו כאן מצערו לטובה. אבי קבע רבי מאיר, רחמה עליו, כי יחיד ללימותו. אמרה לברויה דבטו, מה ידעתך, משום דכתיב ביתנו חטאים? מי כתיב? חוטאים? חטאים כתיב. ועוד, שפיל לספד אקרא, ורשעים עוד אינם. כיוון דאיתנו חטאים, ורשעים עוד אינם? אלא באי רחמה עליו, דלעדו בתשובה. ורשעים עוד אינם, באי רחמה עליו ועדרו בתשובה. כן, דברה מאוד מפורסמת, כולנו מכירים אותה. רבי מאיר היינו בריונים, עבריינים, ארסים בשכונה. הוא אומר, מציקים לו, מצערים לו טובה, מצערים אותו הרבה. אומר רבי מאיר, נתפלל עליהם שהקדוש ברוך הוא יעלים אותם מן העולם. אומרת לו, יש לו ברוריה, מה? רבי מאיר, לא ככה. שיחזרו בתשובה, נתפלל עליהם. מה, כתוב איתם חטאים מן הארץ, איתם הוא חוטאים כתוב? לא כתוב שהחוטאים עצמם ימותו, כתוב שאיתם הוא חטאים, רק העבירות שיעלמו. פנה להם שיחזרו בתשובה. רבי מאיר מקבל, מתפלל שיחזרו בתשובה, וחוזרים בתשובה ומפסיקים להציק. אתם יודעים, אנחנו לפעמים מתווכחים פה למה חשוב ללמוד לשון. אז יכול להיות שאפשר להגיד שהמחלוקת בין איתם הוא עם הכוונה לאנשים עצמם, או לחטאים עצמם, זה מחלוקת לשונית. אם אומרים איתם הוא חטאים, עם דגש בתת, הכוונה לשם תואר, איתם הוא חטאים, זה תואר של חוטאים. אותם אנשים חוטאים. אנשים החטאים האלו איתם הוא מן העולם. ואם אנחנו אומרים, בלי דגש, איתם הוא חטאים, הכוונה לחטאים עצמם. רק לעבירות, בלי לאנשים עצמם. אז ההבדל לשוני, אם יש דגש בתת או אין דגש בתת, וזה מה שנקרא חיים ומוות ביד הלשון. בזכות הלשון העברית אנחנו יכולים לדעת אם להרוג את האנשים הרשעים הללו או לא. זה חיים ומוות ביד הלשון. אבל בכל מקרה אנחנו רואים פה שברוריה אומרת לא, בלי אלימות. אנחנו מתפללים שהרשעה תיעלם, שהרשעות, אבל לא חס וחלילה שהרשעים ימותו. אנחנו לא רוצים בעובדם של רשעים. חבוד, הרב ניסים את המהר"ל אומר באותו גישה. בכל אחד ישמח מכוסן אל יגיד ליבך, דובר באויב כזה שראית בו דבר רשעות, שמותר לך לשנוא אותו, מכל מקום אין לך לשמוח בנפילתו, לסתם בני אדם אסור לשנותם, ומה שנאמר בעבוד רשעים רינה, הוא כאשר הרשע נאבד, שאז יש לסמוך מסתלקות הרשעות, כי יש בזה כבוד המקום. ועוד היינו דווקא כשנאבד בשביל רשעותו, שבית דין דנו אותו למיטה, בשביל כך, כדי לסק רשעותו מן העולם. אבל אם הנפילה לא באה לו משום כך, אסור לסמוך בנפילתו. כן, אומר המהר"ל, אנחנו שמחים בהסתלקות הרשעות, לא בהסתלקות הבן אדם, אנחנו לא שונאים בני אדם. אין לנו שום דבר אישי נגד אותו בן אדם, מה אכפת לי מהבן אדם הזה עצמו? אכפת לי מהמעשים הרעים שהוא עשה. אז אם הוא נעלם מן העולם, אני לא שמח שהבן אדם נעלם, אני שמח על הדבר הרשע שהוא עשה, על הרשעות הזאת שנעלמה, זה מה שאומרת ברוריה גם. פעל על החטאים, לא על האנשים עצמם. כן, כמו המהר"ל מפראג, גם סופנת פענח אומר את זה, גם המלבי"ם אומר את זה, ויש עוד הרבה ראשונים שהולכים בגישה הזאת, שאנחנו לא שמחים על זה שמת בן אדם, אלא על זה שהרשעות נעלמה מן העולם. רק אני לא מבין את הנפקא מינה, כי בסוף, איך הרשעות מתה? אם הוא חזר בתשובה, אני גם אהיה שמח. אבל אם בסוף הרשעות עבדה בזה שהוא מת, אז אני שמח על אותו דבר. לא, אתה שמח על הבן אדם עצמו או על הדבר ש... לא יודעת, מה, יש מישהו שיגיד לך, אני הייתי מעדיף שלא הרשעות ימות, שהרשע ימות. אני כאילו, שלא יחזור בתשובה, שימות הרשע. לא יודע שיש מישהו שיגיד דבר כזה. יגיד, אנחנו לא פשטי רשע. אם יחזור בתשובה, אחלה. אם הוא ימות, אם הוא החליט כאילו למות בראשו, אז... על מה אנחנו שמחים? עבד הרשע. לעבוד רשעים, עכשיו הוא כבר עבד. על מה אנחנו שמחים? על זה שהוא מת, או על הרשעות שלו? על הרשעות שקיימת בעולם בגללו. אם הרי האדם הזה היה חוזר בתשובה, הייתי גם שמח. אבל זה שהוא מת, בסוף אני... על מה אתה שמח? שוב, הוא מת, על מה אתה שמח? על הרשעות שמתה. אבל זה לא מה שאומר הרב חבות יאיר. הוא אומר, אתה שמח שמת הרשע. למה? אתה אומר לפי החבות יאיר, היה, אם אתה לא רוצה שחזור בתשובה, לא, אני רוצה שימות, בעבוד רשעים. טוב, אז כמו שאתה אומר, זה מה שנתרץ בין המחלוקת בין הדברים. אנחנו נגיד, טוב, עוד מעט נעשה את זה, על המחלוקת, נעשה את המחלוקת באמת כמו שתגיד. עכשיו נראה שאולי המחלוקת הזאת היא בין האם אנחנו רוצים שהרשע ימות או שהרשות תיעלם, זה מחלוקת גם בין הרמב״ם לשולחן ערוך. אני קורא את הרמב״ם בהלכות אבל פרק א' הלכה י', כל הפורשים מדרכי ציבור הם ואנשים שפרקו עול המצוות מעל צווארם והם נכללים בכלל ישראל בעשיית המצוות ובעקבות המועדות וישיבת בתי כנסיות ובתי מדרשיות
אל הערים, כבני חורים לעצמם, כן, הם ענית אפסיות, אין אף אחד לא מכיר אף אחד, כשאר האומות, וכן האפיקורסים והמומרים והמויסרים, כל אלו אין מתאבדים עליהם, אלא אחיהם ישר קרוביהם לובשים לבן, ומתאפסים לבנים ואוכלים ושותים ושמחים, למה? שהרי עבדו שונאיו של הקדוש ברוך הוא, ועליהם עבדו אומר, הלא משנאיך השם אשנא. הרמב״ם אומר, שאם יש בן אדם שהוא רשע גמור, אז לא מתאבלים עליו, אלא לובשים לבן, עושים מסיבה, כולם שמחים, אוכלים ושותים ושמחים, ממש עושים חגיגה, למה? שהרי עבדו שונאיו של הקדוש ברוך הוא. הוא כותב סיבה, סיבת השמחה, כי עבדו שונאיו של הקדוש ברוך הוא. אף לבפלא שולחן ערוך, מעתיק את הרמב״ם, כל הפורשים מדרכי ציבור וכו' וכו'. אני מגיע לסוף, אומר השולחן ערוך, ואין מתמלאים אלא אחיהם, משאר קרוביהם לובשים לבנים, מתעטפים לבנים, ואוכלים ושותים ושמחים. נקודה. הרמב״ם ממשיך, למה אתה עוצר? הרמב״ם אומר, שהרי עבדו שונאיו של הקדוש ברוך הוא. למה השולחן ערוך לא כותב את זה? אפשר לומר שהשולחן ערוך בכוונה משמיד. הרמב״ם כותב סיבה. למה אנחנו שמחים? שהרי עבדו שונאיו של הקדוש ברוך הוא. הוא כותב סיבה, אנחנו שמחים על הרשעות שנעלמה, שעבדו שונאיו של הקדוש ברוך הוא, לא באופן אישי. אבל השולחן ערוך, בפשטות. אני עכשיו... מה שאתה אומר, כאילו שזה דווקא הרשעים, וגם שונאו הוא כזה קשר. לפעמים הוא לא מעטיך פסוקים, וכאלה... לא, זה לא רק פסוק. אבל אתה רוצה לוחד? עוד פעם, הרמב״ם שהוא כותב את הסיבה שצריך לשמוח, הוא כותב סיבה. מה הסיבה שהוא כותב? שהרי עבדו שונאיו של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, זה לא משהו אישי נגדי. למה? מי אמרת את זה? קשור שונאיו. יכול להיות שזה האנשים עצמם. כן, כן, אנשים עצמם, אבל הוא מתייחס לזה, לסיבה שזה שונאיו של הקדוש ברוך הוא. בגלל זה, עבודה שהיו לנו, בגלל שהם רשעים, לא סתם... אבל בגלל שהם שונאיו של הקדוש ברוך הוא, זה הטעם שהוא נותן. בסדר, זה אישי כלפיהם, אני שמח שהם עומד. אבל למה אתה שמח שהם עומד? כי הוא רשע. כן, בגלל שהוא רוצה, לא סתם. הרמב״ם מדגיש, אומר, כי הוא ברור, זה לא כל הסיבות, רשעים, כל הפסוקים שאומרים על רשע, עבוד רשעים רינם, בגלל שהוא רשע, לא בגלל ש... אז תגיד לו, כי הוא רשע, למה שאומר... למה הרמב"ם מתייחס סתם לזו? על הקדוש ברוך הוא. לא, הפוך. מה זה סתם יש על הקדוש ברוך הוא? זה מה שאתה אומר, אז עוד כתוב שה... לא יודע, נגמרה הרשעה... השולחן ערוך לא נקט שום טעם בסוף. נכון, זה השאלה, אני אומר שהשולחן ערוך לא נוקט טעם. אתה יכול להגיד מה שאתה אומר בפשטות. לא, הוא אומר, כי אתה שמח שעבד הרשע עצמו. בלי שום כאילו... עם סיבה זה פשטות. כי הרמב"ם כותב סיבה והשולחן ערוך לא כותב סיבה. אבל הסיבה שאומר, מה אתה מורך? שהוא אומר סיבה של הקדוש ברוך הוא, הכוונה שהוא מתייחס לצד הזה שנעלם סיבה של הקדוש ברוך הוא. מי זה? זאת אומרת, זה אותו רשע, כמובן אותו רשע. אבל מתייחס לזה מצד שהוא סיבה של הקדוש ברוך הוא. זה הסיבה היותר, כמו שאמרנו, שעבדה הרשעה, הרשעה עצמה, לא הרשע, זה לא מעניין אותי. רשעה? הרשעה, סיבה של הקדוש ברוך הוא. כן, זה הדגש. נכון, ודאי שזה אסונים. ברור שזה שהאסונים של האסונים, האנשים, מישהו מת פה, מישהו עבד פה. אבל שוב, הוא מתייחס דווקא מזה, מצד זה שהוא של הקדוש ברוך הוא, שהוא שונא של הקדוש ברוך הוא. שולחן ערוך לא מזכיר סיבה. טוב, זה... יכולים לקבל, יכולים לא לקבל. כן, השולחן ערוך לא נותן סיבה, אז מה אתה אומר? שהשמחה היא פשוטה. עכשיו, כשאתה אומר, מה זה... בן אדם רשע, הציק לך. האם מותר לי לשמוח מזה שזה שהציק לי נעלם? שמחה, יש לנו שמחה. הוא צדיק, עוד שהוא רשע, סתם הוא רב את הכיוון שכן שלך, הוא רב איתך לקרקע, אני לא יודע מה. לא, זה רשע פה כבר. רשע זה רשע כלפי לא שבוכו, לא רשע כלפי חייב כלפיך. כלומר, רשע זה דבר שהוא לא עושה מצוות, זה רשע בעברית. נכון, אבל גם זה יכול להיות גם כלפיך. כמו תינוק, אה? זה יכול להיות גם כלפיך. לא, אבל זה רשות שהוא עושה, אחיו, הוא חטא והחטיא את ישראל, הוא הציק לעם ישראל. הוא לא הרבה מאנשים חוץ, לא יודע, בתנ"ך חוץ מנערות הישראלי. הוא החטיא אותם מעבודה זרה, הוא החטיא אותם, הוא הלך להרביץ להם ברחובות, אני לא יודע מה עשה. הוא החטיא אותם כלפי זה שהוא גרם להם לעבוד עבודה זרה, זה היה מורשם. רשע זה אנשים לא קיים מצוות, גם בעיניו המקום, גם בעיניו לחברו, אבל אם הוא, אם נגיד, הוא לא עושה עבירה בעיניו לחברו, והוא מוציא לך בצורה שהיא לא עבירה. סתם, רב איתך, אני יודע מה, רב איתך לשלם בתי משפט על המריבה טוב, זה לא רשות, זה אויב כבר, זה אמרנו בנפול איביך לשמח. בסדר, לכן רשע, בעברית, זה יסוד של קדוש ברוך הוא, זה גם, אומרים רשע, זה אחד שלא מקיים מצוות, שלא רוצה לשים לקדוש ברוך הוא. טוב, זה רשע. אפשר לומר שהם לא חולקים, כן, גם... המשך, אבל... במיוחד שהשך. איך אתה יכול לציין כבכלל שיש מחלוקת בין הרמב"ם לשולחן ערוך? לא, שהשולחן ערוך השמיט את הסיבה. הוא העתיק את הרמב"ם והשמיט את הסיבה שהרמב"ם אומר. אז אני אומר שהרמב"ם אומר את הסיבה
השולחן ערוך אומר, זאת לא הסיבה. אני מעתיק את הרמב"ם בלי הסיבה, אני לא מסכים עם הסיבה. אני חושב שאפשר לשמוח כי עבד... הוא פוסק הלכה, הוא לא ניתן. מה יהיה בית יוסף? בסדר, הוא... הבית יוסף הוא לא... בית יוסף הוא איפה חזבר. יש פה שער שמי כמו הרמב"ם. אני אומר, שער הוא לא פוסק הלכה. ישר אומר, וגם בעיר היטב, אומרים, רגע, רגע, כאילו, חסר משהו בשולחן ערוך, ואנחנו שמחים, למה? על שעבדו סולם של מקום. אז מהשך, רואים שהם מסביר לשולחן ערוך שזה אותו דבר, שזה הכוונה. בסדר, לא חייבים לקבל. דרך אגב, הרב עובדיה אומר על הסעיף הזה, חבר'ה, להירגע. לא עכשיו כל אחד רשע שמת, אנחנו עושים מסיבה. אומר, כולם היום תינוק שנשבע, והיום אף אחד לא... תתחילו לעשות פה מסיבות על כל מי ששומר תורה ומצוות שמת. לא, לא, לא. טוב, אז ננסה לעמוד על עומק המחלוקת בין המהר"ל שאומר שהרשעה נעלמת לבין אבות יאיר והספר החסידים שאומרים שאנחנו שמחים שהרשעים מתים. אז המהר"ל שסובר שיש לשמוח על עיבוד הרשעה, הוא אומר שאצל אדם פשוט, הסברה העמוקה שלו אומרת, אצל אדם פשוט מעורבת שמחה על עיבוד הרשע, גם שמחה אישית, גם מבסוט מזה שהרשע, האויב, מישהו נעלם מן העולם, מבסוט מזה. לכן המהר"ל אומר, אין דבר כזה, אתה לא מכניס בתוך זה שמחה אישית, אתה שמח רק על עיבוד הרשעה ולא על עיבוד הרשע עצמו. אבל ספר חסידים וחבות יאיר אומרים כמו שהיא, בסברה עמוקה, יכול להיות שאומרים כמו שאיתמר אומר, מה אכפת לי מהבן אדם עצמו? אין לי שום עניין איתו, אני לא מעניין אותי ממנו, מה שאכפת לי זה שהרשע נעלמה מן העולם. ההוא אישית, פלוני אלמוני, לא מעניין אותי, אין לי שום עניין אישי איתו. אני שמח שהרשעות נעלמת. עכשיו נראה דברי הרב קוק. דברי הרב קוק, איך הם גם עושים את השילוב נריה הזוכה. כשאוהבים את הרשע בפני חולשתו של האדם, נמצא אוהב גם כן את הרשע. ועל כן, ועל כן... שואבים את הרשעים. רשעים, כן. שואבים את הרשעים עצמם. שואבים את הרשעים. מילה רשע לדייק פה, זה קריטי. זה שיטתי, סתם. שואבים את הרשעים בפני חולשתו של האדם, נמצא אוהב גם כן את הרשע. ועל כן, בכוח הוא לשנוא את הרשעים. כדי לזכות לשנוא, כדי לזכות לשנוא על ידי כך גם את הרשע. אומנם כל זה הוא וברגש האופי של המידות, אבל בשורש הדעת, האדם צריך להיות הולך ולכי השם, שהוא טוב לכל לחמו ולכל מעשה וכו'. כן, אומר הרב קוק, שאוהבים את הרשעים מפני חולשתו של האדם, האדם אוהב את הרשעים, והוא לא כזה צדיק גדול, והוא אומר, אני אוהב את הרשע, למה? כי כל אהבת ישראל. אהבת ישראל, כן, תביא את הגואל. אומר הרב, בסוף אתה תהיה, תאהב גם את הרשע. ועל כן הכרח הוא לשנוא את הרשעים עצמם, לא רק את הרשע. הרב קוק אומר, בן אדם פשוט חייב לשנוא את הרשעים עצמם, חייב לשים איקס על הרשעים. אם אתה תאהב את הרשע ותגיד לא, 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 אני עושה חילוק בין הרשע לרשעה. זאת אומרת, הרב קוק, אתה תיפול. אם אתה לא, עוד מעט נראה את זה, אם אתה לא מספיק אדם גדול, אתה תיפול. אתה לא יכול להגיד, זה, לא, הוא מת, זה פסיק רשע, זה לא אכפת לי. אני לא אכפת לי שהוא מת, אני אכפת לי רק מהרשעה שנעלמה. אין דבר כזה. הרב קוק אומר, על כן הכרח הוא לשנוא את הרשע, כדי לזכות, לשנוא גם כן על ידי כך את הרשע עצמה. אני באמת, באמת בשורש, לא שונא את הרשע, אבל אני חייב לשנוא את הרשע כדי לשנוא את הרשע עצמה. אם אני לא אשנא את הרשע, אני אפול. קווין, חבוד, את הפסקה כל מה שהאדם הוא יותר המוני, אינו מוכשר להפחיד בין הנושא ובין הנושא, אבל כן למטרת התעלותו כדי להכין לו דרך אל הטוב, מוכרח הוא לבסס את מעמדו על שנאת הרע, ושנאת הרע לא תוכל להיפרד עצמו משנאת האנשים עושה הרע. ראית את הרע למטה שם. שימו לב איך הרב קוק קורא לאנשים רשעים, קורא להם נושא הרע. הם לא רואים במהות שלהם, הם רק, יש עליהם תוספת, הם נושאים עליהם את הרע. אם תוריד את הרע, הם בשורש טובים. אף על פי שיש כאן קלקול, שמתוך שנאת נושא הרע שונאים גם את הטוב שבהם, אי אפשר לתכונה אנושית להיות באופן אחר. אבל המידה העליונה של גדולי הנשמה היא לברר ולהפריד, ושנאתם את הרעה היא נקייה ומרוכזת רק בהינשאו הרע בעצמו, והיא בעצמו עוברת במעברה השלילי, ובאה על ידי החיוב של אהבת הטוב, ומשום כך אור החסד מאיר בהדר חוכמתם. כן, אז הרב קוק שוב אומר, כל מה שאדם הוא יותר המוני, שאדם הוא יותר... כללי. פשוט. לא, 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 זה לא הכוונה ל... קטן, כן, אדם פשוט, הוא לא תלמיד חכם, הוא לא עם נשמה גבוהה.
אינו מוכשר להפריד בין הנושא ובין הנשוא, הוא לא מצליח להפריד בין הרשע עצמו לבין הרישה שהוא נושא אותו רשע. ועל כן למטרת התעלותו, כדי להכין לו דרך אל הטוב, אומר הרב, מוכרח הוא לבסס את מעמדו על שנאת הרע, ושנאת הרע לא תוכל להיפרד אצלו, אצל אותו בן אדם. משנאת האנשים עושה הרע, אי אפשר. אתה רוצה לשנוא את הרע עצמו, אתה רוצה להיות צדיק יותר ולשנוא את הרע, אתה חייב לשנוא את נושא הרע. ולא ניתן התורה למלאכי השרת, אין. אתה עדיין לא משה רבנו, שיכול להפריד בין הרע לבין הרשעה, ולכן אתה צריך לשנוא את הרשעים כדי לשנוא את הרשעה שבהם. שימו לב, אנחנו אמרנו ששמואל הקטן, הוא כל הזמן היה אומר בנפול אויבך נשמח. כל הזמן היה מדבר שחבר'ה, לא לשנוא את כולם, לאהוב את כולם, בנפול אויבך, כל הזמן היה חוזר על זה. ודווקא הוא, אולי הוא היה במדרגה, מן הסתם שהוא, סליחה, היה במדרגה של הרב קוק, שהרב קוק אומר שהאנשים הגדולים האלה, האנשים הגדולים יכולים לעשות הפרדה, אז הוא מסוגל לעשות הפרדה, הוא יכול להגיד למינים למנשינים על תקווה, מלכות הרישה מהרה תעקר, הוא תשבר, הוא תחלם, מתכנעים במירה בימינו. הוא יכול להגיד את זה שהוא יודע להפריד בין הרישה לבין הרשע עצמו, אז הוא אומר שמלכות הרישה מהרה תעקר, הוא תשבר ותשמיד אותם. כן, אמנם צריך להגיד, גם פה אנחנו רואים מהרב קוק, אפשר לעשות את הרשעים, הרב קוק אומר את זה, רגע, באגרות של הרב אומר באגרת תרס המחבר, אומר זה מדובר דווקא באדם שהוכחת אותו, ועשת לו מוסר והוא לא קיבל. הוא אומר היום, אין לנו מי שיודע להוכיח ואין לנו מי שיודע להגיד מוסר, לכן אי אפשר לסנוע אף אחד, אין מה לעשות, אף אחד לא יכול להוכיח, ואם לא הוכחת אתה לא יכול לסנוע אותו, אז כן, אי אפשר לסנוע. טוב, אז בואו נעשה סיכום. סיכום לפי הרב עובדיה, כמו שראינו, יהודי של היום, נגיד אריאל שרון, תינוק שנשבע, אי אפשר, אסור לנו לסנוע אותו, גם אם נחשיב מי שיחשיב אותו רשע, גם אם תחשיב אותו מה שאתה רוצה, לנו בתור יהודים אסור לסנוא. למה? תינוק שנשבע, אין מה לעשות. או לפי הרב קוק, צריך להוכיח אותו. ואין לנו מי שבדור הזה שיודע להוכיח, לכן אסור לסנוא אותו. נראה לי מקרה של אריאל שרון, זה לא קלה בגלל ש... כאילו לא צריך רק בקטע של תינוק שנשבע. כי מבחינתו, הוא עושה באמת טוב לעם. הוא באמת חשב שהוא מועיל ככה. גם אחר אני חושב שהוא חשב שהוא מועיל לעם, שהוא עובד עבודה זרה. הוא גם חשב על זה שזה עבודה זרה זה האמת, ובוא נלך עם זה. לא כל רשע שהוא עושה, לא תמיד הוא עושה רק המעשים מתוך רישות גרידה, הוא לפעמים חושב שמשהו שזה נכון. רשע לא חייב להיות, אני מבין מה שאתה אומר, אבל אני חושב שגם אחר חשב שהוא לוקח לעם ישראל. אז מי רשע היום לפי זה? זה מעט מאוד אנשים שעושים רע, מתוך ידיעה שהוא רע, הוא רוצה לעשות דווקא אותו. נכון, ולכן אפילו מחבל מתאבד, אם אני הולך עם זה קיצוני, הוא חושב שהוא אדם קדוש, הוא חושב שהוא מציל את העם שלו, הוא חושב שהוא משחרר את האדמה הקדושה שלו. זאת אומרת, זה גם דבר שלכאורה, גם הוא לא רשע, אז מי כן רשע? הוא רשע, ודאי שכן, אז איפה זה עובר עם זה? אז שוב, מי שעושה לאחיס, וכדי... הרב עובדיה אומר מי שעושה לאחיס, הוא יודע שאסור, ובכל זאת עושה, זה אומר, אני הייתי פעם דתי, יודע את כל ההלכות, ודווקא אני עושה לעצבן. אז הוא יחשב רשע, אבל שוב, אנשים שלא יודעים, אבל מה עם הצבא חכה שלהם? הרב קוק אמר גם, הרב עובדיה אמר לרק שרון שאני אכתוב בזה, אני חושב מורדן הזה וקרא לך את הפיים, אני רוצה. אז כן, זה לפי הרב עובדיה, הרב קוק, לפי ספר החסידים שראינו, אם אדם הוא רשע, מותר לשנוא אותו, אך אם הוא אויב, אסור, אם סתם אויב שהוא לא רשע, סתם אויב שלך, ככה חבר שלך, אבל הוא אויב, אסור שמחה לעד, גוי שלא עושה כלום. כן, זה חשוב מאוד, כי הרבה פעמים אתה שומע משפטים, הם מחשים כל הערבים, הם מחשים כל הגויים, הוא גוי מגיע לו. ואנחנו יהודים ושומרי תורה, ואנחנו רוצים לדעת מה התורה אומרת. והתורה אומרת שאם גוי, הוא לא עשה לך שום דבר, והוא מקיים שבע מצוות בני נוח, יש כזה גוי היום, אבל אם גוי מקיים שבע מצוות בני נוח, הוא עוזר ליהודי, אנחנו צריכים להתפלל עליו שיהיה לו טוב, לא להתפלל עליו שירום. אז אם הוא גוי לא עשה שום דבר, הוא תינוק. מה תגיד, תינוק, הוא גדול, הוא יהיה מחבל, אין דבר כזה, אנחנו רואים אפילו על ישמעאל, וישמע השם אל כל הנער, באשר הוא שם, עכשיו אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים, עכשיו הוא צדיק או רשע, הוא לא צדיק, אז עכשיו צדיק, נביא לו מים, אין מה לעשות, לא אומרים, הוא יהיה, אנחנו לא הקדוש ברוך הוא שנדע מה יהיה. ואם גוי הוא אויב או רשע, כמו דעש ודומיהם, אז מותר לשנוא אותם, מותר להיות מבסוטים שהם אוכלים אותה, כמו היה סיפור על קבוצה שם אחרי הרמדאן, עשו סעודה מפסקת, סעודה סליחה אחרי שבירת צום,
וכנראה מישהו הרעיל אותה ובאמת שם, זה קורה, זה נכון לך, מודר לך, אבל לפי החוות יאיר, לא בזמן המפלה עצמה. כי אתה רואה את הכתמה, תשמור את עצמך עוד כמה דקות, אחרי כמה דקות שאתה רואה את הכתמה, לא תתחייך, תעשה מה שאתה רוצה. תסיים בדברי הרב זצ"ל, אומר אף על פי שיש כאן קלקול, שמתוך שנאת נושא הרע, שונאים גם את הטוב שבהם, הרב קוק אומר, באמת, בפנימיות, זה שאתה שונא את הרשע עצמו זה לא טוב. כי כשאתה שונא את הרשע, אסור לשנוא את הרשע, צריך לשנוא את הנושא הרשע. אבל אנחנו שונאים גם את הטוב שברשעים שאנחנו שונאים אותם. אז כשנגיע למדרגה, יהיה רצון שנגיע למצב שמלכות הרשע מהרה תעקר ותשבר ותחלל. מצד אחד, במקומן תהיה מלכות בדוד, ונגיע למדרגה שלא יהיה לנו רשעים ולא נצטרך לשנוא אף אחד. נמירה בימינו, אמן.